אז אין לי ספק שבתחומי ה... בכלל אתה תדע ותשכיל להפעיל את הממשלה בשביל פעולה הרבה יותר טוב למען תושבי העיר, על אחת כמה וכמה בתחום הביטחון האישי. אז עשינו את מה שניתן והקצינו לכאן הרבה מאוד משאבים שכבר פועלים בשטח, זה לא אמירות והבטחות. אני לא זוכר כמעט אף עיר במדינה שקיבלה כזאת תוספת של שוטרים לטובת העיר, ואף אחד לא עושה טובה, זה בגלל שמספר תושבי העיר גדל. דבר שני, כל נושא הבטחת גנים ובתי ספר. למשל, קח את גני הילדים. גני הילדים לא הובטחו במדינת ישראל. כלומר, רק 10% מהגנים במדינת ישראל מתוקצבים להבטחה, ובעצם אנחנו כמשרד, אנחנו רק צינור. המשטרה הבינה שאם ייווצר מודל של מאבטח סטטי על כל גן, זה עלות מטורפת. ולאשר תוכנית של הבטחה מדלגת, כמו שאתם תיארתם כאן, בהיגיון ובשכל רע, שגם נותנת מענה, כי בעידן של טרור יחידים וזה, ההורים באמת בלחץ ורוצים לדעת שיש מי שיקפוץ מהר, ואני מברך אותך על התוכנית הזו, אני חושב שתוכנית מצוינת, ואין לי ספק שאם היא תאושר, אז יהיה פה מענה הרבה יותר טוב מבעבר, שיכול לתת תגובה מהירה, על אופנוע, קטנוע, לכל זמזום ממקום כזה או אחר.